אבל חוץ לעצמך. אני לא אומר מה לעשות. זה מה שכולם עושים. לא, השאלה מה את מרגישה. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה. כולם חפשים אהבה מחוץ לעצמם. לא כולם. הרוב. הוא מחפש, הכלב מחפש אהבה מחוץ לעצמם. בטח, אתה יכול להשאיר אותו לבד בבית, הוא לא ישתגע? הוא מחפש. קודם כל לא. זאת אהבה של הבעלים שלו? לא, תתפלי, תתפלי, תתפלי. תני לו אוכל לשתות ולישון, הוא לא יודע מי, לא, תתפלי. אז את לא, אז את לא. זה לא נכון, זה לא מדע מדויק, זה לא נכון. אני מבינה את התחושה שאת מקבלת מהחברה. זה לא נכון, נו. תעזור אותו שבועיים. זה נכון ולא נכון, זה גם עניין של הרגל, זה גם עניין של שיעמום. את יכולה להגיד שכשהוא מחפש משחק, זה גם הוא מחפש אהבה מחוץ לעצמו. אז אולי גם אנחנו מחפשים את השיעמום. אוקיי, נכון. תסתכלי, הרעיון הוא פשוט. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה. תבין שזה אחד. מה לא משנה? הכל לא משנה. כל פעם שאני אמד, אני אדלך שזה כולל גם את הכל. אז זה בשביל אנחנו מדברים עכשיו על אהבה או משהו אחר. לא משנה. כל ההרצאה הזאת לא משנה. שום דבר לא משנה. עכשיו, אחרי שהבנת שזה לא משנה, עכשיו תעשי מה שבא לך. תביני, אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי עולה לגג הקרוב וקופץ. זה לא היה עוזר לי, כן? כי אז היה משנה לי משהו אחר. אתה יודע, את התודעה הייתה משנה משהו אחר, אבל בעיקרון, בקונספט, נגיד את זה אחרת, אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי סובל. כי זה מאוד קשה, לחיות שמשהו משנה, זה מאוד קשה, כאילו. אז אתה אפתי בצורה מסוימת, כן. אבל גם ההפך, אני מאוד אכפתי, תראי כמה אני עושה, כי אתה יודע, אני אפשר להגיד שלא אכפתי, אפשר להגיד שאני עושה הרבה דברים. אז מה שאתה עושה? זה גם וגם, זה בן אדם שמשחק משחק. אדם שמשחק משחק ונהנה מהמשחק, האם הוא אפתי? הוא לא אפתי, הוא גם יודע, הוא גם מבין שזה רק משחק, ומצד שני הוא גם מאוד רוצה לנצח. זה גם וגם. אוקיי, אז מה זה לנצח? אתה רוצה להעביר איזה מסר לאנשים? לא, מה זאת אומרת לנצח? לא, התכוונתי... אתה רוצה לנצח לחשוב, להיות יותר מאושרים, כבד... אני הצבתי לעצמי את הדבר השאפתני ביותר בעולם. אם אמרתי לך ששיא השאפתנות זה לבטל את הישות של עצמך, אז אני הצבתי את הפרויקט היותר גדול. לגרום לכולם לבטל את הישות של עצמם. זה היה פרויקט הרבה יותר גדול. כן, כאילו זה פרויקט הרבה יותר, כאילו אני לא, עוד לא הצלחתי לחשוב על פרויקט יותר גדול מזה. כאילו לקחת את הדבר היחיד שהוא בלתי אפשרי ולגרום לכולם לעשות אותו. זה הרבה יותר שאפתני. אבל לא משנה, אבל בעיקרון הנושא הוא פשוט. העניין של לנצח במשחק זה לאו דווקא לנצח, זה לא לנצח מישהו. ויותר טוב שגם לא לנצח, כי אם לנצח לא יהיה מי לשחק, כי יהיה משעמם. אם תמיד תנצח, אז זה לא מעניין כבר המשחק גם כן. אם אתה תמיד מנצח, זה כבר לא מעניין. כאילו, אתה מחליף משחק, זה כבר קל לך מדי. לכן יש דבר טוב בכך שאתה לא מנצח. מה שבעצם אמרתי לגבי העניין של הרצונות. הכוונה היא, קודם כל תבין שזה אחד, ואחר כך תגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. כי אם לא, אתה תסבול. זה הרעיון. קודם כל תבין שזה אחד, ואחרי שתבין שזה אחד, עכשיו תרצה את מה...